לפי ציווי תורה. אמרו שהוא כך, אמרו שהוא כך, בליבו בערה אהבת ישראל. הוא ראה את הנולד, צעק זעק הזהיר, בארץ הזאת יש מקום רק לעם ישראל. כהנא צדק, כהנא צדק, כהנא צדק, כן כן, כהנא צדק. כשהיו אז פיגועים, ערבים עם סכינים, הוא אמר אם נמשיך כך, נשק חם להם מובטח. התקשורת לגה, הוא רואה שחורות אמרה, הוא ממציא הוא סתם עושה, דבר כזה פה לא יקרה. כהנא צדק, כהנא צדק, כן היום כולם יודעים, כהנא צדק. הוא אמר יהיה אסון גדול ואנחנו ראשינו בחול. אחר כך אמר שאין ברירה, האויבים החוצה קרה, כולם צעקו היום ונורא, כך לגרש איש מביתו. אך כעבור מספר שנים בית המשפט קבע תקדים, אפשר ואפשר לגרש, אך ורק יהודים. כהנא צדק או לא צדק, כהנא צדק, כהנא צדק או לא צדק, כהנא צדק, כהנא צדק. כהנא צדק, כהנא צדק, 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 כהנא צדק. כשיהודים צעקו לעזרה מתוך רוסיה הגדולה, הוא זעק ראשון בקול, מסך הברזל אפשר שיפול. הוא אמר באמת באמת, הבולשביק כזה כבר מת, וכך הוא הוכיח שאין דבר העומד בפני רצון גדול. כהנא צדק, כהנא צדק, כהנא צדק, כהנא צדק. הוא נרצח בהרצאה שקרא לעלייה, נשמתו אז הסתלקה, אך הוא עדיין פה. בספרים אשר כתב הוא ניבא את המצב שיהיה אם לא נשכיל להמשיך כך בדרכו. כהנא צדק, כהנא צדק, כהנא צדק, כהנא צדק, כהנא צדק, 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 כהנא צדק, כהנא צדק, כהנא צדק, כהנא צדק, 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 כהנא צדק, כהנא צדק, כהנא צדק, כהנא צדק.